שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת חדשות החיפוש של איזינט. גוגל מתחזקת בשוק האפיליאט מרקטינג. לאחר שרכשה את דאבל קליק, גוגל ממתגת מחדש את פרפורמיקס, רשת השותפים שנרכשה על ידי דאבל קליק עבור 58 מיליון דולרים בשנת 2004. רשת השותפים כעת נקראת גוגל אפיליאט נטוורק, וייתכן שגוגל תבצע בעתיד אינטגרציה מלאה של הרשת עם מערכות גוגל אדוורדס וגוגל אנליטיקס. בכל מקרה, גוגל צפויה להוות שחקן דומיננטי בשוק האפיליאט מרקטינג. אדובי מסייעת לגוגל ויהו לדרג באופן מדויק יותר קבצי פלאש. מאחר ולמנועי החיפוש גוגל ויהו אין את היכולת לקרוא אתרים הבנויים בטכניקת פלאש, הכריזה חברת אדובי כי תספק לשתיים תוכנה שתאפשר לאתרים הבנויים בטכניקת פלאש להופיע בדירוג גבוה יותר בדף תוצאות החיפוש. מהלך זה של אדובי יגרום ליותר אנשים להיכנס לאתרי הלקוחות שלהם, וכן יגרום לבוני האתרים לעשות שימוש נרחב יותר בטכניקת הפלאש. טכנולוגיה של אדובי עשויה לסייע למשתמשים למצוא ווידג'טים בתוך רשתות חברתיות כגון פייסבוק. מחברת איזינט מדגישים כי יחסית לאתרי פלאש, לאתרי טקסט עדיין יש יתרון משמעותי מבחינת היבטים של אופטימיזציה למנועי חיפוש. ינדקס וגוגל ראש בראש ברוסיה. בזמן שגוגל נלחמת על מקומה במספר מקומות בעולם, ברוסיה היא מוסיפה להיות במקום השני בתחום מנועי החיפוש. ינדקס, שמשיגה את רוב הכנסתה מפרסומות, מחזיקה ב-45% מנתח שוק החיפוש, כאשר גוגל מחזיקה ב-35% בלבד. הדבר מוסבר בעיקר ביתרון המקומיות שיש ליאנדקס על גוגל. אזרחי רוסיה מעידים כי הם מעדיפים להשתמש במנוע החיפוש ביאנדקס, מאחר והם סומכים עליו הרבה יותר מאשר על גוגל, מהסיבה הפשוטה שהוא משלהם. עד כאן חדשות החיפוש של איזינט, תודה ולהתראות במהדורה הבאה.